שלום לכם. לפני כמה שנים הזמינו אותי להשתתף בפאנל חינוכי והודיעו לי שבמהלך הדיון תינתן למורים שהשתתפו בכינוס אפשרות לשאול שאלות את חברי הפאנל, ולכן כדאי שיכין שיעורי בית. במהלך הדיון פנה אליי אחד המורים. אני מבקש לדעת, כך הוא אמר, האם העיתונות החרדית מצנזרת את החדשות שהיא מעבירה לציבור שלה? ואם כן, אז למה? למה התקשורת החרדית מתעלמת מכל כך הרבה אירועים חדשותיים שמתרחשים במדינה? רציתי לדעת אם זה נראה לך רציני מבחינה חינוכית. אתם באמת חושבים, הוא אמר, שלטמון את הראש בחול זו שיטה שמתאימה לעידן הרשתות החברתיות? אתה צודק בהחלט, אמרתי לו. לגבי השאלה הראשונה, אתה לגמרי צודק. התקשורת החרדית אכן מצנזרת בדרך לסלון שלנו לא מעט ידיעות שמתפרסמות בהבלטה בתקשורת הכללית. לגבי השאלה למה, וכדי להסביר למה לא מדובר בתמינת הראש בחול, אשיב לך בסיפור. באמצע שנות ה-50 של המאה ה-20 נכנס פרופסור למשפטים לכיתה. הנושא היה חוק הבדיון, או בשם היותר מוכר, חוק הסוביודיצה. על פי חוק הסוביודיצה אסור לכלי התקשורת לחוות דעה על הליך משפטי שנמצא בדיון בבית המשפט והשופטים עוד לא הכריעו בו. למה? כי המחוקק חושש שבעקבות הדיון והאווירה בתקשורת ייפגע שיקול הדעת המקצועי של השופט, והוא יושפע מהאווירה הציבורית ולא מהנתונים המשפטיים. כשהתחיל השיעור, השופט פנה אל הסטודנטים, שביניהם ישב גם מי שעתיד להיות שר משפטים של מדינת ישראל, ושאל אותם האם לדעתם יש טעם בחוק הסוביודיצה. כלומר, האם לדעתם השופטים באמת מושפעים מהתקשורת. וזה אגב היה בשנות ה-50, כשהתקשורת עוד לא הייתה ממש תקשורת. רוב הסטודנטים השיבו בשלילה. חוץ מאחד. רוצים לדעת מי היה האחד הזה? זה היה הפרופסור שהגיע ללמד על חוק הסוביודיצה, והוא היה שופט. לא סתם שופט, שופט עליון. קראו לו הפרופסור שמעון אגרנט, מי שכמה שנים אחר כך היה הנשיא השלישי של בית המשפט העליון. אם אתם חושבים, אמר פרופסור אגרנט, ששופט לא מושפע מהתקשורת, אז אני יכול לספר לכם כשופט, אני מושפע. הבעיה היא, חברים, שהקביעה של השופט אגרנט היא לא כל כך פשוטה. עובדה, מי שכיהן מאוחר יותר באותו תפקיד ממש, כלומר פרופסור אהרון ברק, הוא חושב אחרת. בעצם לא אחרת, ההפך לגמרי. לדעתו של הפרופסור ברק, השופט המקצוען הוא סלע משפטי שאינו מושפע מגורמים חיצוניים, גם אם הם באים להפגין מול הבית שלו כל מוצאי שבת. בקיצור, יש כאן שני כתובים משפטיים שמכחישים זה את זה. את האמת, חברים, לא הייתי מספר לכם על המחלוקת המרתקת הזאת בין שני הענקים המשפטיים, אם זה לא היה קשור אלינו, אבל זה קשור, מאוד קשור. תגידו אתם, כמה החלטות אנחנו מקבלים בחיים? נכון שהרבה? עכשיו עוד שאלה. האם אנחנו מחליטים נכון? האם אנחנו מושפעים מהסביבה בקבלת ההחלטות שלנו? כשאנחנו מחליטים ממי להתחתן למשל, כשאנחנו בוחרים את הסביבה שלנו, כשאנחנו שופטים את זה שעקף אותנו ברמזור, אנחנו מושפעים מגורמים חיצוניים או לא? התשובה לשאלות האלה היא זו שתקבע מי משני הפרופסורים צודק, אגרנט או ברק. אז איפה נמצאת התשובה? בפרשת השבוע כמובן. בפרשת לך לך, התורה מספרת על ויכוח שהתגלה בין רועי אברהם לרועי לוט, כשבסופו החליטו אברהם ולוט שהגיע הזמן להיפרד לשלום, ולוט עבר לסדום, שנאמר, וייסע לוט מקדם. אלא שעל הפסוק הזה חז"ל כותבים במדרש מילים קשות מאוד. וייסע לוט מקדם, אומרים חז"ל, הסיע עצמו מקדמונו של עולם. אמר, אי אפשי לא באברהם ולא באלוהיו. כאן, חברים, עולה שאלה עצומה. למה התורה מוציאה את לוט לא טוב מסיפור הפרידה? הרי מי שהציע את הפרידה היה אברהם אבינו. מאיפה חז"ל למדו שלוט מאס בקדוש ברוך הוא? הוא בסך הכל עבר דירה לסדום בגלל סכסוך שהיה לרועים שלו עם הרועים של אברהם אבינו. התשובה לכך נמצאת כבר בתחילת הפרשה. בתחילת פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא מצווה על אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ועל זה שואל הנציב. להפך היה ראוי לכתוב, תחילה ילך מבית אביו, אחר כך ממולדתו ואחר כך מארצו. אלא נותן להבין בזה הזהרה על שכחת הלב, שיסיח דעתו מהם
ומהמונם. הבנתם חברים? לדעת הנציב, בציווי לך לך, הקדוש ברוך הוא מלמד את אברהם אבינו איך מחשבים מסלול השקפתי מחדש, איך בונים אמונה חדשה מתוך עולם אלילי. הקדוש ברוך הוא מלמד את אברהם אבינו שהשקפת העולם של האדם ניזונת משלושה מעגלים. מהחינוך של הבית, מהעיר שהוא גר בה ומהמדינה שהוא חי בה. והוא מלמד אותו שמי שרוצה להיות עצמאי באמונה שלו ולא להיסחף אחרי ההמונים, צריך לפני הכל להכיר בעובדה שהוא מושפע. הוא צריך להבין את המשקל ואת העוצמה האדירה של הסביבה על הערכים שלו ועל החשיבה שלו. וזו התחלת הבניין של האמונה החדשה. וזו בדיוק, חברים, הייתה הטענה של חז"ל על לוט. לוט הרי שמע שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו לך לך. הוא הבין שמי שרוצה ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא לא יכול לגור בין עובדי אלילים. ולמרות זאת, כשהוא נפרד מאברהם אבינו, הוא בוחר דווקא בסדום. לכן למדו חז"ל שלוט מאס בקדוש ברוך הוא. אולי לא אמר את זה בפה, אבל מהבחירה שלוט את הסביבה, אחרי שהוא יודע עד כמה היא משפיעה, חז"ל למדו את המשפט החריף שהם אמרו על לוט. הם לימדו שמי שמכיר בעוצמה של הסביבה, מי שראה את אברהם נודד בדרכים רק בגלל הסביבה, ולמרות זאת הוא בוחר בסביבה סדומית, אדם כזה לא יכול לטעון לתום לב. הבנתם חברים? מהציווי לך לך מתברר מי משני הפרופסורים צודק. זה שטען שהוא כן מושפע מהאווירה בתקשורת, או זה שטען שהשופט הוא סלע משפטי. אלא שבדיוק כאן עולה השאלה. אם שופט לא מושפע מהאווירה התקשורתית בגלל שהוא סלע משפטי, למה נערכות הפגנות מול ביתם של אנשי משפט? אם זה לא משפיע על הסלע המשפטי, לא חבל על המאמץ? ואם זה כן משפיע, אז הפרופסור השני טעה ואנשי משפט כן מושפעים. ואם הם מושפעים, אז איך החוק מתיר להפגין מול ביתם של אנשי משפט? תגידו אתם חברים, יש אדם יותר לא אובייקטיבי מאדם שחושב שהוא אובייקטיבי למרות שהוא לא אובייקטיבי? ומה איתנו חברים? כשאנחנו מחליטים, אנחנו יודעים מה משפיע על קבלת ההחלטות שלנו? האם אנחנו מודעים להשפעה של המידע התקשורתי על טהרת המחשבה שלנו, על הסיבה האמיתית? למה אנחנו חושבים את מה שאנחנו חושבים? אז ככה, לפי פרשת השבוע מתברר שהחשיפה לסביבה גורמת את ההפך הגמור. בעוד שאנחנו חושבים שהחשיפה הלא מבוקרת לחדשות מאפשרת לנו לקבל החלטות בעצמנו, התורה מלמדת שההפך הוא הנכון. היא מלמדת שהחשיפה העצומה שלנו למידע התקשורתי, החשיפה הזאת משקרת אותנו. היא גורמת לנו להאמין שאנחנו החלטנו, אבל זה לא נכון. או בעצם כן, כלומר, בהיחשפות הלא מבוקרת לתקשורת, אנחנו בעצם מחליטים שמישהו אחר יחליט בשבילנו. עכשיו אמרתי למורה, אתה צריך להחליט בעצמך מה להחליט. אתה צריך להחליט אם אתה רוצה להחליט בעצמך, או להחליט שמישהו אחר יחליט בשבילך. ולפי זה תחליט איזה עיתון לקרוא. ועוד נקודה. בפרשת השבוע התורה מספרת שעם ישראל יצא דווקא מזה שהחליט שאף אחד לא יחליט בשבילו. שבת שלום.